נהגי השופטוסטה. גלגלים של הטנדר, אתם רואים? מערכת דיבוי. זה למי שלא יודע, בדרך כלל זה כל הברגים שלא יחסר להם בורג אחד בעזה. כל הברגים פה. זהו, פה קצת מסוכן לעשות את זה. מי שרואה פה את האקס של הגיר, פה בפנים מוגן, כל הצמיגים, הגג, הדלתות. רואים את המנוע, את האלטרנטור, את המבשרת, ואת מערכת הבולמים, כל החלק הזה.